אליהו אמיר מציג מסעות וטיולים מסביב לעולם. הפעם מקסיקו, טיול ייחודי ושונה, ינואר 2024. צילום ועריכה אליהו אמיר. בתום טיולנו בגואטמלה ובליז עברנו למקסיקו. בטיול ייחודי זה במקסיקו ביקרנו בשלושה אזורים, אזורים רחוקים זה לזה ואזורים השונים זה מזה, במבנה הגיאוגרפי ובהרכב האוכלוסייה. התחלנו באזור יוקטן, ביקרנו במזרח יוקטן, באזור החופים הגובלים בים הקריבי, באתרי המאיה ובחופי הים. משם טסנו לבאחה קליפורניה, חצי אי במערבה של מקסיקו. התמקדנו בחלק הדרומי של חצי האי, כאשר העיר לה פאס שימשה כנקודת מוצא לטיולים. סיימנו את הטיול במקסיקו בקניון הנחושת, בצפון מערב מקסיקו, כאשר נקודת המוצא הייתה העיר צ'יוואווה, וממנה יצאנו לנסיעה ברכבת קניון הנחושת וביקור באתרים הפרוסים לאורך הקניון. סיימנו את הטיול בעיר צ'יוואווה, ממנה טסנו חזרה לארצות הברית ומשם לישראל. הטיול על שני חלקיו, גואטמלה, בליז ומקסיקו, ארך 26 יום. עזבנו את בליז ובמהלך נסיעה ארוכה מאוד הגענו למקסיקו, אל העיר פלאי דל קרמן. העיר שוכנת לחופו של הים הקריבי ומהווה מרכז תיירותי ממנו יוצאים ובאים מבקרים באתרי המאיה ובחופי הים. לעיר לדבריה דל קרמן הגענו בשעות הערב המאוחרות. התארגנו במלון ויצאנו לכיכר המרכזית של העיר ליהנות מאורותיה. בשעות הבוקר יצאנו לטייל ברחובות העיר. משכו את עינינו במיוחד ציורי הקיר המצויים על קירות רבים של בתי העיר. לאחר נסיעה בת למעלה משעה הגענו לאתר ארכיאולוגי טולום. זהו אתר מתרבות המאיה מתקופת הפרה-קולומביאלית, התקופה שטרם הגעת האירופים לאמריקה, ושיאה היה בין המאות ה-13 וה-15. טולום נמצאת כ-130 קילומטר דרומית לעיר קנקון. לטולום נוף מרהיב של החוף הסמוך והים בצבע טורקיז. באתר מסתובבות איגואנות רבות. מקדש האלים היורדים בטולום. מקדש אל קסטיין נחשב למונומנט החשוב ביותר בעיר טולום.
טולום הייתה המרכז לסחר בינלאומי ואחראית על הפצת הסחורות ליוקטן. בחוף היה חלק חשוב מהיישוב טולום, והוא האזור בו עגנו ספינות המאיה שעסקו במסחר. לאחר סיור מקיף והתרשמות מהאתר והנוף סביבו, עזבנו את טולום הישר לביקור בסנוטה. ביוקטן יש אלפי סנוטות. סנוטות הם בולענים או מערות גדולות הנמצאות בדרך כלל בסלע גיר שהתמלא לאורך הזמן במי תהום, קרירים וצלולים ובמי גשמים. Now, make a heart. סיימנו את הטיול באזור מזרח יוקטן, נפרדנו מהקבוצה איתה טיילנו 13 ימים ויצאנו רק שנינו, אשי ואני, ובשעת בוקר מוקדמת יצאנו בטיסה אל עבר לפס שבבאחה קליפורניה, אליה הגענו בשעות הערב. התמקמנו במלון מקומי בסגנון קולוניאלי, יצאנו לארוחת ערב במסעדה מקומית לחגוג סיום מוצלח של החלק הראשון של טיולנו במקסיקו. בשעת בוקר מוקדמת חצר המלון האירה לנו פנים. סעדנו את ליבנו בארוחת בוקר מקסיקנית טיפוסית, מוכנים ומצוידים להמשך היום המצפה לנו. לאחר ארוחת בוקר יצאנו צפונה מרחק כשעתיים נסיעה לכפר סן קרלוס. מחופו יצאנו בשייט למפרץ מגדלנה למטרת צפייה בלוויתנים האפורים. לאורך כל הדרך לכפר סן קרלוס מצאו יער מקסים של קקסולים גדולים מסוג סגוארו, שהוא מין קקטוס דמוי עץ היכול לגדול לגבהים עצומים. הגענו לכפר סן קרלוס, כפר דייגים השוכן לחופי האוקיינוס השקט במפרץ מנדלנה. בכפר כ-6,000 תושבים העוסקים בדייג ובתיירות עונתית, כאשר הלוויתנים האפורים מגיעים למפרץ והמוני תיירים באים לצפות בהם. עלינו על סירה בדרכנו לצפות בלוויתנים. בדרך חיכה לנו מופע מרשים של סכנאים וכן שכפים. במסגרת נדידת הלוויתנים השנתית מאלסקה לקו המשפה מגיעים לחופי באחה קליפורניה המוני לוויתנים מדי שנה בחיפוש אחר מזג אוויר חם. הלוויתנים האפורים בבאחה קליפורניה הם ידידותיים במיוחד, ונראה שהם נהנים מקרבה לבני אדם לא פחות מאשר בני אדם נהנים ממנה. המיקום הקרוב לחוף מאפשר סיכוי צפייה גבוהים במיוחד לקרבה ללוויתנים. Llegan a medir de 2 o 3 metros. Al nacer el vallenato
llegan a medir entre 2 y 3 metros y pesar entre 2 y 4 toneladas. לאחר כשעה של איתור וצפייה בלוויתנים האפורים, עזבנו את האזור באכזבה מסוימת. אמנם זכינו לראות לוויתנים, אולם הם היו די רחוקים מאיתנו. בשיט חזרה לחוף, צפינו במושבות גדולות של קורמורונים. בלילה הלכנו למסעדה מקומית מאוכלסת בתושבי המקום. התושבים המקוריים גילו חביבות רבה כלפינו, ובמחירים צנועים הזמנו ושבענו מאכילת מספר מנות של טקוס בשר, מאכל מקומי טעים ומשביע למדי. היום הזה הוקדש כולו לעיר לפס, בדחופיה ובסביבתה. היא עיר הבירה והעיר הגדולה של בחה קליפורניה, ושוכנת בדרום חצי האי בחה קליפורניה. Gigantes que llegan a medir hasta 13 metros de envergadura, 13 metros de envergadura, otra cosa, ballenas, por ejemplo, hay una escultura de una ballena jorobada, también ביקור בשוק המקומי של הפס, למפגש עם האוכלוסייה המקומית, ובעיקר למפגש עם הצבעים המאפיינים כל כך את התרבות המקסיקנית, ובאים לידי ביטוי בולט בשוק המקומי. ביקור במוזיאון האנתרופולוגי. במוזיאון תצוגה עשירה המעוצבת בצורה נאה, בולטים ציורי סלע שנמצאו על סלעים באזור בחה קליפורניה. Y se recarga en esa barandal, por favor, que es un reel para la máquina que está fuera de servicio. Y tiene unos filos en la parte de abajo que pueden ser cortantes. Si es que tiene cierta cronología. Por ejemplo, este mamut pues data de hace miles de años, dado que se piensa que pues este lugar pues no siempre fue un desierto, ¿no? Hace más de 10,000 años este lugar tenía... יער הקקטוסים לאורך הדרך העוברת לצד חוף הים, לרגלי הצוקים העוברים לאורך קו החוף. אזור בחה קליפורניה נהנה מרצועת חוף ארוכה במיוחד באורך של יותר מ-3,200 קילומטר. רצועת חוף הגובלת באוקיינוס השקט במערב ובים קורטז במזרח. בשטח שכזה מגוון החופים גדול במיוחד, והוא כולל חופים הומים עם תשתיות תיירות מפותחות. נסענו וחנינו בחוף בלנדרה. חוף בלנדרה מכונה על ידי רבים החוף היפה ביותר במקסיקו, והוא מדורג בין החופים היפים בעולם. לבקר בחוף בלנדרה
מבלי לצלם תמונה עם הפטריה מזדקרת על החוף, זה כאילו לא ביקרנו בבלנדרה. לא ניתן שלא להתפעל מהפיסול הטבעי ולהעריך עד כמה הטבע מדהים בעת יצירת הצורות צלע אלה. הערב יורד ואנו ממשיכים לנסוע לאורך חוף הים והמצוקים של לפס והטיילת הצמודה לו. מהטיילת היפה והמקסימה של לפס ניתן לצפות בשקיעות היפות. בשעת בוקר מוקדמת יצאנו למסע ארוך אל העיירה טודוס סנטוס, הנמצאת בנקודה הדרומית ביותר בחצי האי בחה קליפורניה. טודוס סנטוס היא עיירה קולוניאלית מטופחת ומלאה אווירה שמשמשת ככפר אומנים. מטודוס סנטוס המשכנו דרומה לאורך חוף האוקיינוס השקט אל עבר הסלעים המזדקרים מתוך המים. הגענו לנקודה הדרומית ביותר בחצי האי בחה קליפורניה, אל העיר לוס קאבוס סן לוקאס. לוס קאבוס שוכנת במקום בו האוקיינוס השקט ממערב וים קורטס ממזרח נפגשים. המקום מאופיין בסלעים מרהיבים הפורצים מתוך המים. הספינה בה שטנו הייתה בעלת קרקעית ודפנות שקופים, מה שאפשר לנו להשקיף על הדגה שבים. שטנו עם הסירה אל עבר נקודת הקצה של המפרץ המשיקה למי האוקיינוס השקט הפתוח, וצפינו במה שניתן לכנות כגולת הכותרת של השייט, אל ארקו, הקשת, שהיא קשת צלעי גרנית מחודדים בצורות מדרימות המושכות את העין. השייט הגיע לסיומו. אנו עוזבים את הסירה וממשיכים בקצה הדבורי של בחה קליפורניה אל עבר סן חוזה דל קאבו, המהווה יעד תיירותי פופולרי ומציעה שפע של קסם ואירוח מקסיקני עם אופי קולוניאלי הספרדי שלה. קתדרלה בכיכר המרכזית של העיר. שייט לאי אספיריטו סנטו, הממוקם בים של קורטז, 45 דקות שייט בסירה מלפס. המשכנו לשוט לאורך החוף בצידו המזרחי של חצי האי בחה קליפורניה, על פני ים קורטיס, המפריד בין חצי האי לבין החוף של מקסיקו היבשתית. הרוחות
ומי הים וגליו מפליאים לפסל בתוך המסלע הפורץ מהמים. להקת שקנאים, להקת קורמורנים על פיסת סלע המזדקר ממי הים. חלפנו על פני מושבה נוספת של עופות הממוקמת על הסלעים. הגענו ליעד, האי אספרנטו סנטו. האי מאופיין בתצורת צלע מרתקת שנוצרה מסדרת רעידות אדמה. האי הוכרז כאתר מורשת טבע עולמית של אונסקו מאז 2005. מושבה גדולה של אריות ים שוכנת בלוס אוסלוטס, בקצה הצפוני של אספרנטו סנטו. הבחנו באריות ים השוחים במים, מקפצים על הסלעים או מוציאים מנוחה על גבי הסלעים. Talking about 15, 16 markers around all entire year. They did אנו בדרכנו חזרה לעיר לפס. שייט שאינו קצר כלל. השמש השוקעת מבשרת עבורנו לא רק שהיום עבר, אלא שסיימנו את טיולנו בבאחה קליפורניה. ולמחרת בבוקר אנו בדרכנו לצפון מקסיקו, לחלקו השלישי של טיולנו במקסיקו, אל העיר צ'יוואווה, הרכבת וקניון הנחושת. סרט מתוכנית טלוויזיה מסעות הרכבת הנפלאים בעולם בקניון הנחושת. In the north of Mexico on a train that begins on the country's west coast. I'll visit the remote village of Divisadero to see how modern Mexico is changing by crossing the north of the country by train. This is already a view of Mexico I wasn't expecting. All these canyons and mountain tunnels and some spectacular viaducts. And I'm doing so by train, so I can visit some places that aren't normally on the tourist trail, like the spectacular mountains of Mexico's Sierra Madre. It really is lovely. What an amazing landscape. Building a train line through it must have been an engineering nightmare. An American explorer first had the idea for a train here in the late 19th century. But the terrain was so incredibly difficult, it took nearly 6 decades to complete. 37 bridges and 86 tunnels later, the track now climbs 2,400 metres above sea level. I'm getting off at the remote Divisadero station with the rest of the tourists. Its star attraction, the Copper Canyon. There's no town here, just a load of these market stalls, and over here, this hotel. The only reason that there's a station here at all is so that people can get off the train and look at that.
Which is a pretty good reason for building a station, isn't it? The Copper Canyon covers 4 times the area of America's Grand Canyon, and in some places the distance from the top to the bottom is more than a mile. Formed over 30 million years ago, it's made up of stunning natural rock formations and vast waterfalls. But even in this extreme landscape, there are people who've made a home here. Around 50,000 indigenous Mexicans, known as the Raramuri, live in and around the canyon. אנו עולים על הרכבת בתחנת צ'יוואווה. חושך בחוץ, ואט אט עולה אור היום, ואנו מבחינים בנופים מרשימים, אבל עדיין הקניון לא נראה פה. פה ושם נטועים כפרים לאורך הדרך. המסע כולו מצ'יוואווה ללוס מוג'יש לאורך 670 קילומטר נמשך בערך 16 שעות. במהלך מלוא הקו הרכבת עוברת מעל 36 גשרים ודרך 87 מנהרות. במהלך הנסיעה הרכבת עוברת דרך יערות של עצים מחתיים. סמוך לצוקי הקניון או בשטחים פתוחים יותר, חוצה נהרות וכפרים ועיירות הממוקמים לאורך הדרך. אנחנו הסתפקנו בקטע קצר יותר ממסלול הרכבת עד לעיירה קרל. ממוקמת כ-75 קילומטרים מדרום מערב לעיר צ'יוואווה. נוסדה ב-1907, בעיירה כ-5,000 תושבים. קריל הייתה במקור עיירה שתושביה מתפרנסים מסחר בעצים, אך התיירות הפכה למקור העבודה העיקרי בשנים האחרונות. העיירה מאוכלסת בעיקר על ידי ילידים מקבוצה אתנית ררמורי, והשימוש בשפת האם שלהם והלבוש המיוחד נפוץ בקרב התושבים המקומיים. בשעת בוקר מוקדמת חזרנו אל הרכבת חוצת קניון הנחושת ויצאנו מהעיירה קריל אל דיוויס דורו, מרחק כשעה וחצי נסיעה ברכבת. הגענו לתחנת הרכבת בדוויס דורו, תחנה חצובה בתוך סלע הקניון. שמה של רכבת הקניון רכבת אל צ'יפה. התמקמנו במלון הניצב על שפת הקניון ומשקיף אל תוך נוף הקניון ולחוות את תמונות הנוף המשתנה בצבעיה לאורך שעות היום מזריחה ועד שקיעה. המקום הוא יעד חובה למי שמחפש נופים יוצא דופן ונפלאים. נוף פנורמי של נקיקים וקניונים, המקום נחשב לאחד המונומנטים הטבעיים המרהיבים ביותר במקסיקו ובעולם. קניון הנחושת הוא למעשה קניון המורכב מ6 קניונים נפרדים שצירופם יחד יוצרים את הקניון הענק הזה. מדובר באזור בגודל 65,000 קילומטרים מרובעים, והוא גדול יותר מהקניון הגדול שבארצות הברית. שעות הבוקר אנחנו יושבים בחדר האוכל של המלון, שחלונותיו חשופים אל מול הקניון. השמש עדיין לא נראית
ועד לצוקים המתנשאים, אבל היא מקרינה על צבעי השמיים. השמש נגלית לעינינו מבעד לעננים המכסים את השמיים. אנחנו משלימים את ארוחת הבוקר ונערכים ליום טיול והרפתקה בתוך גובהו ועומקו של קניון הנחושת. מהמלון יצאנו למסע רגלי קצר בשבילים המוליכים לנוף הקניון. נופים נפלאים, תמונות המהוות גלויות אמיתיות של נוף חלומי. También se pueden realizar senderismo por esa ruta, ya sea de bajada o de subida. עלינו על הרכבל העובר מעל הקניון. הרכבל נחשב לאחד מבין הרכבלים המדהימים בעולם. מבעד לתא הרכבל משתקף במלוא יופיו ועומקו נוף הקניון. קניון הנחושת הוא הבית של ילידים רבים שברחו לתוך הקניון כדי למלט מידם של הספרדים ולשמור על תרבותם ואורח חייהם בזמן פלישת הספרדים למקסיקו. הספרדים שכבשו את מקסיקו כינו את הילידים שהם פגשו בשם טראהומרה, שנוצר מהמילה האנשים הרצים, תכונה שאפיינה ומאפיינת את אנשי המקום. כאן פגשנו אנשים כמוכרי דברי אומנויות ארטיסניאס ולא כרצים. סיימנו את הטיול במרומי צוקי הקניון וחזרנו עם הרכבל לצידו השני של הקניון, ומכאן נסענו אל מפל קוסררה הנמצא במרחק 25 קילומטר מהעיירה קריל. גובה המפל 30 מטר והוא נחשב לאחד המפלים היפים במקסיקו. הדרך אל המפל מזמנת לנו עוד נקודת תצפית יפה אל עבר צוקי קניון הנחושת. הדרך אל המפל וחזרה זימנה לנו מפגש נוסף עם המקומיים שקבעו את דוכני המחירה שלהם לאורך השביל. לאחר תצפית על המפל מנקודות שונות לאורך שביל הגישה, אנו יוצאים לדרך חזרה אל הרכב. מסלול הליכה של למעלה מקילומטר לכל כיוון, ולמרות שבכתובים הוא נחשב למסלול אתגר בינוני, עשינו אותו בקלות יחסית. מרשים היה המפגש עם הסוחרים המקומיים היושבים שעות רבות בשקט במזג אוויר קר תחת גשמים היורדים מעת לעת. מראות אלו היוו תמונת סיום לביקורנו במקסיקו. למחרת בשעת בוקר מוקדמת הרכב יסיע אותנו בדרך ארוכה מאוד למלטובה בעיירה צ'יוואווה, וממנה לאחר חנייה בניו ג'רזי
חזרה לישראל. תודה על הצפייה ולהתראות בטיולים הבאים.